אחת מהיחידות בקורס תתחיל בסרטון מבוא עם חומר רקע והסבר מה אנחנו הולכים ללמוד. ברוכים הבאים ליחידה 2 העוסקת בראייה. כבני אדם, חוש הראייה הוא החוש הדומיננטי שלנו, ולכן בחרתי לפתוח בו את הקורס. הדומיננטיות הזאת היא ייחודית למדי בין היונקים, ואני מניח שלו הפיל הזה היה מפיק את הקורס, הוא היה פותח אותו עם חוש הריח. עולמנו שטוף באור שמש, וכל החיים על פני כדור הארץ מתקיימים בזכות האנרגיה שלה, המותמרת על ידי צמחים בתהליך הפוטוסינתזה. לרוב הגדול של המינים החיים כיום יש עיניים, וחלק משמעותי מההתאמות של בעלי חיים קשורות לעובדה שהם רואים ונראים. אבל מה זה אור? גדולי הפיזיקאים התלבטו בשאלה זו, והתשובה לכך מורכבת. האור הוא גל אלקטרומגנטי, אבל הוא גם חלקיק חסר מסה, אך בעל אנרגיה בשם פוטון. התיאור הזה, המכונה הדואליות של האור, אינו פשוט להבנה, ואנחנו לא נתעמק בו. יחד עם זאת, אנחנו נדבר לא מעט על אורכי גל. כאן בסרטוט אתם יכולים לראות מה המשמעות של אורך גל. יצורים חיים מסוגלים לראות אור באורכי גל בין 350 ל-700 ננומטר. ננומטר הוא 1 חלקי מיליון של מילימטר, כלומר אורך קצר מאוד. לשם השוואה, אורך הגל של גלי רדיו בתדר 95.5 מגה הרץ, התדר של רשת ב' הוא כ-3 מטר, פי 10 מיליארד ארוך יותר. יש כמובן גלים אלקטרומגנטיים קצרים אף יותר מגלי האור, כגון גלים בתחום האולטרה סגול או קרינת X, המשמשת לצילומי רנטגן. ככל שאורך הגל קצר יותר, האנרגיה שהוא נושא רבה יותר. לכן אור אולטרה סגול נחשב מזיק, כי האנרגיה הגבוהה של הפוטונים שלו פוגעת ב-DNA וגורמת למוטציות ולסרטן האור. האור הנראה הוא חלק זעיר של הספקטרום של הגלים האלקטרומגנטיים. ואתם ודאי תוהים מדוע מכל הספקטרום העצום שלו אנחנו רואים דווקא בתחום צער זה. התשובה לכך היא שאור השמש נפלט מריאקציות היתוך המימן המתרחשות בשמש. ריאקציות אלה פולטות בעיקר אור בתחום זה אותו אנחנו מכנים האור הנראה. התהליך הכימי של שריפת עץ למשל גורם לפליטת אור באורכי גל אחרים. את חלקו אתם רואים כאן בסרט ואת רובו בצורת קרינה אינפרדומה אינכם רואים, אבל אנחנו הרגשנו אותו בצורת חום. קרינה זו היא מה שמדעי החום, איתם מדדו לכם חום כל פעם שנכנסתם לחנות בתקופת הקורונה, מודדים. בסרטון הראשון נלמד על האבולוציה של העיניים. מדובר בשאלה שכבר הטרידה דרווין שלא הבין כיצד איבר כה מורכב התפתח בשלבים, ומה התועלת בחצי עין במרכאות. אנחנו נראה שלחצי עין, כלומר לשלבי הביניים מהם התפתחו בהמשך העיניים המפותחות שלנו, יש שימושים רבים. לאחר מכן אתם תקראו טקסט העוסק בפוטורצפטורים. תאי הקולטן החשים אור, או במילים אחרות, הופכים את הפוטונים לתגובה עצבית המשודרת מהעין למוח. בסרטון השני נלמד בצורה מפורטת על המבנה והתפקוד של העין, שהיא איבר מורכב ומשוכלל ביותר. כדי לחוש אור, כלומר לראות, צריך כמובן שיהיה אור. בסרטון השלישי נלמד שלעיניים שלנו טווח דינמי עצום של 9 סדרי גודל, מאור השמש החזק בצוהרי היום ועד לאור קלוש פי מיליארד בלילה ללא ירח. ליצורים ליליים עיניים רגישות עוד יותר, אבל גם לנו יכולת מרשימה לראות באור מועט מאוד. רובנו לא מודעים כלל לרגישות זו, שכן אנחנו ממהרים להדליק אור או פנס ברגע שמחשיך. אור מורכב לרוב מאורכי גל שונים. בסרט הרביעי נלמד כיצד העיניים מבחינות בין אורכי גל אלה ומתרגמות אותן לחוויה של צבעים. העיניים שלנו מסוגלות להבחין בין ספור צבעים באמצעות שילוב המידע המתקבל משלושה סוגים של תאי קולטן, המכונים מדוחים, והרגישים כל אחד לטווח מסוים של אורכי גל. האור הוא לרוב תערובת של אורכי גל שונים שאנחנו חווים כאור לבן. רוב הצבעים שאנחנו רואים הם של עצמים המחזירים אורכי גל מסוימים ובועים את שאר אורכי הגל, מה שגורם להם להיראות צבעוניים. למשל, הצמחים האלה ירוקים כי הם בולעים את רוב האור הפוגע בהם, מחזירים רק אורכי גל הנחווים על ידינו כירוק. נדמד על תופעה זו בטקסט שתקראו אחרי הסרטון הרביעי. העולם שלנו צבעוני ומדהים ביופיו, ורוב הצבעים האלה נוצרים על ידי יצורים חיים. בסרטון החמישי, למה צבע, ננסה לענות על השאלה מדוע יצורים חיים הם צבעוניים כל כך. כאשר אנחנו רואים דבר מה חשוב לנו לדעת היכן בדיוק במרחב הוא נמצא ונע. בסרטון השישי נעסוק בראייה תלת מימדית וביכולת להבחין בתנועה ומרחק.
אני מקווה שחוש הראייה המשוכלל שלכם, עליו תלמדו ביחידה זו, יסייע לכם להנות מהסרטים המרהיבים בהם תצפו במהלך הקורס.